לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, עירית לינור, ערב טוב. היי. ערב טוב, שמחה רוטמן. ערב טוב. יפה, תלמדי, לא איי, ערב טוב, יפה. עירית, מה שלומך? שלומי, בסדר גמור. מה עשה לך את היום? מה עצבן אותך או עשה לך כיף? תראה, אני לא יודעת אם עצבן אותי, אני חושבת שבאמת עכשיו שרואים את גל התחלואה החזק מאוד, הגיע הזמן בשלה העת לגמרי לטרוק את נתב"ג. לטרוק אותו. כן. אבל אני שומע מיד בכי של אנשים. עכשיו הדיבורים על סגירת נתב"ג הם באוויר בערך שבוע לדעתי. והנה כבר מתחיל הנהי עם ההחלטה לסגור את נתב"ג מחצות על הישראלים שנתקעו בחול ולא קראתי על מי שנתקע תרופות, בשוודיה. לא יכולים לחזור, לא יכולים לחזור. עכשיו, אני נכנסת לדברים, לקודם כל אני חושבת, תשמעו, אתם בקשר עם הארץ, ואתם צריכים לדעת שיש דיבור, אז ירזו את מיטלטליכם ותחזרו לארץ, כי דבר כזה יכול לקרות, וכמו כן יש מגפה, וכל אחד מביא את המקרים הסוציאליים שישראל האכזרית, האיומה והרעה, השאיר היהודים מחוץ לגבולות ישראל. רואים איזה מישהי בשוודיה. זה ביבי, כן. זה ביבי סגרת את הגבולות, הרשע. שנייה, מישהי שטסה לשוודיה, שוודיה מתים שם ברחובות, אני חושבת. זה, יש שם תחלואה מאוד גבוהה, תמותה מאוד גבוהה, כי היא התגעגעה לחבר שלה. ועכשיו אמא שלה מתראיינת ואומרת שאם הבת שלי לא תחזור לארץ, ביתי החולה שצריכה תרופות, אז למה את נוסעת לשוודיה? והיא נסעה לחבר שלה בגלל שזה חשוב לבריאות הנפש. ועכשיו הממשלה תהיה אשמה אם היא לא תחזור. לעומת זאת, נפתלי בנט, שגם הוא, כאילו, הוא מטפל בכל דבר, הוא מביא את סיפורו העצוב של יהודי בן 70, חולה לב, שגם הוא הולכות להיגמר לו התרופות, והוא נתקע עם עוד אלפי ישראלים בשוויץ. עכשיו שימון, לא נעים לי להגיד את זה לידך, בגלל שאתה כמו איזה חמר נסעת לדובאי, בגלל שלא יכולת להתאפק, כי אמרת, הנה, יש מדינה נסעתי ירוקה. נסעתי במשימה בשליחות האומה. נסעת בשליחות האומה בשביל לרכב על גמל. כל העניין שאתה לוקח את הישראלים, גם החלקתי על דיון. מה חייבים לעשות עכשיו? יש מגיפה, אף אחד לא יודע מה הולך לקרות. היה מותר, עירית. שלק צריך לנסוע להצטלם עם כפייה. שלק, היה מותר, עירית, היה מותר. הכל היה בסדר גמור. שימון, אתה חזרת... וימי וידי ויצ'י, נכון. קוראים לי יוליוס. כן, ובגלל שזה היה פתוח ומדינה הרשתה ואסור היה לה להרשות, עדיין יש דבר כזה אחריות אישית, ואנחנו עכשיו ערים תגידי, לפלא שנייה. תגידי, כל השיחה הזאת בסוף, אני לא בסדר? אתה תמיד לא בסדר. פלא אפידמיולוגי של בחור אחד מדובאי, נוסע אחד שחיה חייב לראות על מה כולם מדברים, כי באמת דובאי תיעלם למחרת, פתח שרשרת הדבקה. שימון, 180. 180 אנשים. ואחרי זה, מי השם? המדינה שלא מחזירה. מה אתה מביא את זה בתור דוגמה למסכנות? מה, איזה אנשים נוסעים באמצע המגפה הזאת לשוויץ לנופש, ואחרי זה בוחים שהמדינה שמה להם, ואחרי שיש להם התראה בערך של שבוע שדבר כזה עלול לקרות? אפשר להגיד גם ערב טוב לשמחה? הכי צריך להגיד ערב טוב לשמחה. ערב טוב שמחה רוטמן, מה עשה לך את היום? מה שלומך? מה עשה לי את היום? הכל טוב, ברוך השם, גילינו שלחדור לטלפון אם זה סבבה, אתמול גילינו ששוטר לא יכול לבקש ממך תעודת זהות, אבל הוא יכול לקחת את הטלפון ולבדוק. תכף אנחנו נדבר על זה, אתם שלם. אתה עשית נסיעה ארוכה מפני חבר. בני קדם. הנה כבר. הוא היה בדובאי, הוא לא זוכר. בני קדם, אוקיי. כמה זה, שעה וחצי עד לפה? שעה וחצי, אבל רק בחזור, בהלוך אני מגיע מירושלים. אוקיי. האמת, המקום שהכי מפחיד להיות, יאללה, יאללה, תמול אותי לי בציוצים. לא, באמת, רוב החברון. לא, כי דובאי זה סבבה. בואי נלך עליו על דובאי שוב, כי נראה לי שהוא לא הפנים את המסר. בבקשה, עירית, סליחה. מישהו שקורא לעצמו פלוקי וילגר דרדרסון, ביום אחד בחמש שעות טוויטר מחק לביביסטים את עוצבת ירושלים, מזכיר לי יום ממש גרוע במרד בר כוכבה, מוריית תשובה, יגאל מלכה. ועוד ועוד, יש אנשים מושיעות טוויטר, עירית. חכה שנייה, אני חושבת ש... יש עוד אחד, יש... טוויטר נתנה יגאל מלכה, לדעתי הוא כתב לך אפילו, שימון, אני צריכה לעקוב אחרי הציוצים שלך, שטוויטר לכולם, היא כתבה אותה הודעה. אוקיי, באותה שעה זה נתנה לי כאילו היה. הנה, הפרת הכללים שלנו, אוסרים על פרסום מידע למניפולציה בפלטפורמה ודואר זבל, אינך רשאי להשתמש בשירותי טוויטר באופן המיועד להעצים או להעלים מידע באופן מלאכותי, או לנהוג באופן שמבצע מניפולציה בחוויית השימוש בטוויטר של אנשים אחרים, או שמשבש אותה, ושים לב שאם אתה מנסה להתחמק מהשעיה לצמיתות על ידי יצירת חשבונות חדשים, נשאה את החשבונות החדשים שלך, ואם אתה רוצה לערער על השעיה הזאת, צור קשר. הסיבות פה היא, תפרש לי את זה משפטנית, כי לא בא לנו עליך, אני חושבת. תראי, לא? דורון, שולח לי, אני לא אגיד את מי, בסדר? שולח לי מישהו, אני אתן לכם דוגמה על מה חסמו בן אדם, בסדר? כן. מישהו בשם זאב אברהמי אומר, הבנתי, סתם לקפוץ ולהיות חוצפנית, יש לי פתרון בשבילך לא לקרוא. באתי ענה לא קוראת, אבל פעם באה אני ארחיב קצת, אז בטוח לא תוכל לקרוא איזה סתימות אלוהים לא לקרוא. על זה חסמו בני אדם. עכשיו אני שואל אותך, עירית.
באמת הימין, את בתור אחת שלא אוהבת שהם יבבים ומקטרים סתם, האם יש לימין פה קייס, האם באמת חוסמים פה אנשי ימין? לדעתך. א', חוסמים אנשי ימין בכל העולם, לא צריך לדעת שזה רק פה, נגיד אחרי המהומות בקפיטול, קבוצה פייסבוק של 500 אלף אנשים שעזבו מהמחנה הדמוקרטי למחנה הרפובליקני, פשוט נמחקה מפייסבוק, טראמפ עדיין מושעה בשתי הפלטפורמות הללו, האנשים ככל שהם מתראיינים, גם מרק צוקרברג, גם ג'ק דורסי, גם בכירים אחרים ברשתות החברתיות, הם מביעים את דעתם באופן גלוי ביותר, שיש נדמה לי שיש שם סוג של עסקה שהדמוקרטים, מי שנציגה שהייתה עבדה ברשתות עומד להיות אחראית על כל הנושא, הם פחותים מסעיף 230, ואז לא יפילו את הסעיף הזה, והם סוג של סותמים לנו את הפה, והשאלה שמחה רוטמן, האם לימין יש מה לעשות בכזה מצב? טוב, אז באמת, יש נקודה אחת שדווקא מפסק דין, שבתיק שהצגתי בו, לא בתור התנועה, אם אתם זוכרים את השלטים הגדולים שתלתה עמותת פורום המזרח התיכון, רצתה לתלות שלטים עם שלום עושים רק עם אויבים מובסים. כן. חולדאי, הוריד אותם. הוריד אותם, אנחנו פה בתל אביב, צריך להגיד תודה רבה, חולדאי, שהורדת את השלטים. מאוד ליברלית ונאורה. אז השופט שטיין בפסק הדין אומר, יש איזושהי נטייה סוציולוגית, הוא מביא גם את המחקרים הרלוונטיים, שאתה מייחס סכנה מאוד מאוד גדולה לעמדות שהן מנוגדות לעמדה שלך. כלומר, הסתה, כולנו מסכימים שצריך למחוק הסתה, נכון? אז זה קורה בשני הצדדים, אגב, אבל השאלה מי מחזיק בכוח ובשלטר, כמובן. אם כותבים ביבי בוגד, אז אתה תראה מיד צעקות, הסתה, אתם קוראים לביבי בוגד. אתה תראה קריאה לצד השני בוגד, יגידו, הסתה בצד השני. אתה נוטה לחשוב, כי בצד השני יושבים כל המשוגעים שאוטוטו הולכים לראות, ולכן אתה חוסם אותם, כי הסתה זה דבר רע. מה הבעיה? הבעיה שהרשתות החברתיות הן כביכול דמוקרטיות, כביכול פותחות פתח ובמת שוק לכולם. בפועל, אנחנו נותנים לחבורת אנשים ליברלים שמאלנים, בוא נתקדם, ליברלים שמאלנים, מעמק הסיליקון, להחליט מה מסוכן להם, אבל לא. בוא נסה להתקדם שתהיה. באוסטרליה יש עכשיו מריבה מאוד גדולה עם גוגל, אוקיי? הם חושבים, גוגל חושבת אפילו לצאת מהמדינה, כי רוצים כסף מפרסמות, בצרפת הם הגיעו אותם לאיזה הסדר, ואני שואל אותך, האם יש לאנשי הימין משהו פה בישראל, אם ממשלת ישראל לעשות, לממשלת ישראל, לעשות משהו מול מה? התשובה היא שכן. נכון להיום, החוק במדינת ישראל, אגב, חוק שאני לא אוהב אותו, אבל הוא קיים במדינת ישראל, אומר שאסור להפלות על בסיס דעה פוליטית. זו לא חסימה של מישהו שמסית, זו אפליה על בסיס דעה פוליטית. אני לא אוהב את החוק הזה. למה אתה לא אוהב את החוק הזה? אני לא אוהב את החוק הזה, בגלל שאני חושב שעסק פרטי צריך להחזיק ביכולת לעשות מה בראש שלו. אתה לא רוצה להכניס, בעיה שלך. מה הבעיה? בשנייה שיש פורום ציבורי, כמו טוויטר ופייסבוק, הוא נהנה מרמה מסוימת של הגנה דה פקטו. רק עכשיו, באיזה תביעה אחת, הצליח מישהו להמציא כתב תביעה לטוויטר, יש סוללת עורכי דין שדה פקטו, אתה לא יכול לתבוע אותם על כלום, גם כשיש לשון הרע, גם כשיש הטרדה מינית, גם כשיש כלום. מאוד מאוד קשה. אז מה ממשלת ישראל יכולה לעשות? פשוט להגיד דבר כזה, אם אתם רוצים חסינות מתביעות, לייצר את ה-230 שיש בארצות הברית, פשוט לייצר אותו. אתם רוצים חסינות מתביעות, אתם רוצים שניתן לכם הגנה של כלי תקשורת, תודיעו ותעמדו מאחורי זה, שאתם לא מפלים, שאתם פורום פתוח, ולאכוף את הדבר הזה, לא באמצעות אני אוכף עליכם פתיחות, אלא פשוט תבחרו דרך, או שתיתנו לכולם לדבר בלי אפליה, או שאתם תהיו חשופים ללשון הרע, תהיו חשופים ללשון הרע, תהיו חשופים להטרדות מיניות ולהסתה. ממשלת ישראל לא צריכה ולא יכולה להיות אחראית על כל שנייה. קודם כל, יש דברים שהם הגנות אחרות שהן הרבה יותר עקיפות, וזה למשל, אנחנו יודעים שהייתה התנכלות מצד גוגל ולפארלר, שסגרו אותה. נכון. פארלר כבר עובדים על התביעה שלהם, שניסיון כאילו לנתק ממש את הפלטפורמות, לא יותר רשתות החברתיות, אבל תמיד שנדמה שלמישהו יש מונופול והוא אחראי על כל התחום, ואז הוא מתחיל להיות לא תחרותי, ואז חצי מהאנשים שזה, אחרים. יצוצו דברים אחרים, זה לוקח זמן. זה לוקח זמן, השאלה מה עד אז? ברור שיצוצו. עד אז, שימון תחרוק שיניים, ותקווה לטוב. אני רוצה לשמוע עוד ציטוט, יש אנשים, אני אסביר לך, אבל סמרה, אתה מסתפק בחריקת שיניים? אני חושב יותר טובה מחקיקה על עסקים פרטיים, על חופש העיסוק. אני חושב שהחקיקה הימין לפעמים הוא כל כך מתוחכם וכל כך ליברטריאני, שהוא פשוט אתה רוצה מפה ימנית? הוא רוצה מפה ימנית. אני רוצה שלא יסתבו לי את הפה. אתה לא אוהב את מפה ימנית. אני לא רוצה שיסתבו לי את הפה. אז הסברנו לך מה אפשר. אני הבנתי, אבל אני לא מקבל את ההסבר הזה. זה לא נורמלי. כי יש פה מונופול. אם זה לא היה מונופול, אתם צודקים. כשיש מונופול, אז כל העניין, אני גם בעד עסקים חופשיים. אבל כשיש פה מונופול, מה עושים? אתה רוצה עוד ציוץ או שאתה רוצה פה לקצוף ולרשות? אני רוצה לשמוע את שמחה ואז ציוץ. אז אני רק אגיד.
יש מידה מסוימת של מונופול, צריך סטנדרט אחיד. מה שקורה, לא ניתן לחיות עם סיטואציה שבעל בית דפוס בבאר שבע חייב להדפיס כרזות, גם אם מנוגדות ב-180 מעלות לתפיסת עולמו, כי זה להטאבי, וטוויטר ופייסבוק יכולות לעשות מה שהם רוצים. אני בעד שיבטלו לכולם, אבל כל זמן שזה החוק, שאוכפים עליי חופש ביטוי של עמדות שמאל, או עמדות פרוגרסיביות, או עמדות אחרות, זה צריך לעבוד על כולם. הלוואי שיבטלו את כולם, אני חושב שאז באמת נהיה בסיטואציה שאירית מדברת עליה, של שוק חופשי של דעות. הלוואי, אנחנו לא שם. אבל אירית לא מבינה את זה. אני חושב שגם היא מסכימה שצריך לבטל את הכל. לא, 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 מה שאני אוהבת זה שיש את הימנים שרוצים פשוט מפאי, אני לא רוצה מפאי. ובנקס אדום, אבל אם אני... בשם הימניות, אל תעזרי שעשוי... עוברים נושא, אתה יכול לעבור נושא, תגיד לי. תקראי. מה אני עוברת כאן? ציוץ של תומר פרסיקו, דוקטור תומר פרסיקו. הוא מראה פה את הסקר של סקר קמיל פוקס שהחליטו לעשות גוש נתניהו וגוש להחלפת נתניהו, שזה דרך מאוד מעניינת לתאר אידיאולוגיות. המסגור הזה נכון במובן שקו השבר הפוליטי הנוכחי אינו ימין או שמאל, מדיניים או כלכליים, הוא כן, אבל זה לא רק כן או לא ביבי, זה כן. אצל הלא ביבי, רק לא ביבי זה כן. אם להיות פשטני, הגוש הכחול הוא השטטל. אתניות, מסורתיות, נאמנות, נרטיב, רגש, קריזמה. הגוש האדום הוא הרפובליקה, אזרחות, ליברליזם, מריטוקרטיה, זכויות חוק ובירוקרטיה. אנחנו הצד של האתניות. מה מביאה לי את הציוצים של האוויל הזה? מותר להגיד את זה? למה הוא צודק ב-100%? הוא לא צודק. סליחה, הוא צודק ב-100%. למה אביל? הוא דוקטור לדתות. הנה, זה בדיוק התיאוריה של ידידנו, ידידנו גדי טאוב. זה בדיוק התיאוריה, הוא אומר, צד אחד זה ניידים, צד אחד זה נייחים, בצד אחד יש נאמנות, מסורתיות, צד שני בירוקרטיה, אני זורם, יש כמה מילים שאני מתוותר עליהם, צד אחד הוא בירוקרטיה, אליטה, שבעה, מנותקת. כן, שינית קצת, שינית כמה מילים. לא, זה 100%, אתה לא קורא נכון. אני לא קורא נכון. אנחנו משפטנים, חסידיו של אהרון ברק, אנחנו בפרשנות תכליתית, אתה צריך לא להתייחס רק לטקסט. אני מת על פרשנות תכליתית. לא רק לטקסט, אתה צריך להתייחס למה שמאחורי הטקסט. אז זה מה שאני קורא מכאן. שמחה, בואו ננסה להתעלם מהפיל שלה בחדר. בית המשפט העליון, השבוע היו לו שתי פסיקות מעניינות מאוד, ואתה הרי את העורך דין ומשפטן, הוא מתמצא בדברים האלה. באחת מהן נכשיר הרכב של שלושה שופטים את שימוש בחומרים ואת הפריצה על הטלפון של יועצי ראש הממשלה. עם דעת מיעוט, שניים מול אחד. מלצר בדעת מיעוט. וסולברג וקרה. וקרה הכשירו את הפריצה. הוא פחות או יותר שתי דקות אחר כך, קבע הרכב אחר של בית המשפט העליון, ששוטרים לא יכולים לבקש תעודת זהות מאזרח שעובר ברחוב. טוב, אז הכרונולוגיה קצת הפוכה, קודם היה תעודת זהות והזה, אבל... אין מוקדם ומאוחר בתורה, זה נכון. ובאמת, שתי הפסיקות האלו ביחד מראות דבר שאמיתית היה תמימות דעים לגביו בעניין הטלפונים של אוריך. היו מחלוקות בין השופטים, כל אחד נתן, והשורה התחתונה של פסק הדין היא מאוד מורכבת. בדרך כלל זה שורה אחת, זה 5-6 שורות שמסבירות מה בדיוק נקבע בפסק הדין בכל נושא. אבל היה דבר אחד שהיה תמימות דעים לגביו, כל השופטים אמרו, סוגיה של פסילת ראיות, מה שקוראים בארצות הברית פרי העץ המורעל, שזה אומר, אם אתם, רשויות החקירה, עשיתם פעולה לא חוקית, כל מה שיצא מזה ייפסל, הדבר הזה צריך להיות מוסדר בחקיקה. ופה אני נאלץ אולי להפתיע אותך, אולי גם להפתיע אותך, השופטים צודקים ב-100%, נבחרי הציבור מקבלים נכשל בתעודה. הדבר הזה... סמך, אני יודע שזה מסוכן לצאת מלך על זה. לא היה ניסיון לחקוק, לעשות חקיקה של הצמורל. היו כמה ניסיונות, נחסמו. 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 ההצעת חוק של פרי העץ המורעל, זה הצעת חוק שחייבת לעבור, זו הצעה שתגן על זכויות נאשמים ונחקרים. כי בית המשפט לא אוהב, הוא התעלם ממנה. שלושה שופטים אומרים לך שהם מבקשים ממך שהכנסת תחוקק. מה שהם יעשו אחר כך, כולנו יודעים, לפחות חלקם. אבל לפחות אנחנו נדע שהדבר הזה נאמרה לגביו אמירה ברורה מצד נבחרי הציבור שלנו. כשנבחרי הציבור שלנו עשו את זה בקשר למעצרים, השופטים צפצפו. אנחנו, חוק המעצרים שלנו הרבה יותר ליברלי מאשר מה שהשופטים עושים בפועל. אבל לפחות אנחנו יודעים מאיפה אני מאמין שלנו נמצא, ואני חושב שחקיקה כזאת של הכנסת היא חשובה, וכשהשופטים, כולם, לא משנה לאיזה מסקנה הם מגיעים, אומרים, זה צריך להיות מוסדר ולכן בחקיקה. ולכן הם מתירים בעצם, אני רוצה להבין. השופטים אגב, ולכן, רגע שנייה, בית המשפט העליון, הם ביקשו לסגור את חולות, שבחדר, ואת כל מיני דברים אחרים, ואז הם ביקשו איזה משהו כלכלי, ואז היה חוק הפיקדון, ואז הם פסלו גם את זה. נכון, קשה. נכון, אבל אני אומר, במקרה הזה... ברגע שהם משותפים אותם בחקיקה, יש בעיה. אגב, הם גם מבחינתם על אחד דרי פנחסי עדיין קיימת. שמעתי את
נכון, קשה להגיד את זה על כל השופטים שבהרכב, ודאי לא על השופט סולברג, הוא בדרך כלל כן מתייחס לחקיקה, אבל באמת, סוגיה הזאת היא סוגיה שכל שופט עושה בדין לעצמו, והשופטים באים ואומרים... לכן אני שואל אותך, מה המסקנה היא שהם בסוף מסכימים לקבל את מה שיצא מהטלפונים? אז הם אומרים... מה השורה התחתונה? הם אומרים, שוב, כמו שאמרתי, השורה התחתונה שפסק הדין הזה היא מאוד מורכבת, כי יש שם המון תתי סעיפים, בסופו של דבר הם אומרים, ההחלטה של בית המשפט, השלום והמחוזי, המורכבת של שניהם, לאפשר את החיפוש בטלפונים, בהתבסס על המידע שהגיע, שבהתחלה חלקו היה לא בסדר, אבל... קיצצו אותו בהליך, ההחלטה הזאת עומדת, אפשר יהיה לחדור לטלפונים. זה פשוט מדהים. השופט מלצר, פשוט מדהים. השופט מלצר בא ואומר לטלפונים? דיון נוסף, וכנראה יהיה דיון נוסף, כי באמת יש פה סוגיות שהן מאוד מאוד לא פשוטות. כן, זה מכשיר. לא, כי זה אומר, האם הם מכשירים בכך את זה שפשוט משטרה יכולה לקרוא טלפון ולחפש? אז זהו, את זה הם לא עושים. הם אומרים, זה לא, גם אם זה לא בסדר, המקום לדון בחלק מהשאלות האלו, יהיה בסוף ההליך. אבל אם יהיה עוד מקרה, מחר יפרצו לטלפון של עירית... התשובה היא שיכול להיות שגם אם יתירו עכשיו, לצורך העניין, לעיין בטלפונים, אם ירצו להגיש על בסיס זה כתב אישום, ויגישו כתב אישום, יכול להיות שבית המשפט בסוף ההליך יגיד, אני לא מקבל את התוצאה. אתה יודע מה סבא שלי אמר לי לפני שהוא נפטר? התשובה היא... אתה יודע מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, אם צדק לא נראה ולא מובן, נכון. הוא לא צדק. נכון. אתה מתפלפל איתי פה. אני לא. הוא מסביר לך. כן, אני מבין. אבל זה בדיוק. ולכן אני מתחבר... תפסיק לחוס כל זה. ולכן אני מתחבר לכל... אני מבין את זה. ולכן אני מתחבר למה שאומרים השופטים. הם אומרים, התוצאה שלנו, הם אומרים את זה במפורש. היא לא ברורה, היא מייצרת תוצאה לא טובה, אבל זה מה שיש כרגע, אנחנו מבקשים. כנסת, תוציאו לנו תרמונים מאש. עכשיו, אם מתבקש פה דיון נוסף, הזדמנות טובה למחוקקים, בקצב שאנחנו מכירים את בית המשפט העליון וכמה מהר הוא עובד, אני מקווה שהדיון הנוסף יתרחש אחרי שכבר תהיה כנסת חדשה. אין לנו זמן תעודת זהות? בבקשה, שהכנסת... זה מילה על תעודת זהות בכל אופן, אנחנו רוצים לסיים. המילה על תעודת זהות, בית המשפט בא ואומר, כששוטר מבקש ממך תעודת זהות, הוא יכול לבקש תעודת זהות, זה דעת הרוב, השופט שלנו אומר אפילו לא תעודת זהות, אבל הוא לא יכול להתחיל לעשות עליך חיפושים במסוף וכל מיני דברים, אם אין לו חשד לעבירה שאתה עשית. תגדיר חשד. היית שימון ריקלין. זה חשד. אתה יודע, בארצות הברית יש עבירה בספר החוקים שנקראת DWB, Driving While Black. כאילו אם אתה נוהג ואתה שחור, אז אתה צריך להעמיד אותך לדין בחשד. אז זו גם הסיבה שהגיעה העתירה הזאת. העתירה הזאת הוגשה על ידי ארגון של יוצאי אתיופיה, שאמרו, שוטרים כל הזמן מבקשים איתנו תעודת זהות. בית המשפט אומר, לא, אתם לא יכולים לבקש סתם תעודת זהות מבן אדם, כי הוא נראה לכם שחור, זה לא סיבה. אם יש לכם חשד שהוא עבר עבירה, תבקשו ממנו. זה נפלא שבשתי פסיקות כאלה מצד אחד הם פתוחים. אז הם לא יכולים לבקש לך תעודת זהות, אבל את הטלפון לחפש הם כנראה יכולים. בדיוק, אבל זה רק ההתפתלויות, ואני כמובן, אני כמובן הקונספירטור יחשוד, שבגלל שזה יועצים של ראש הממשלה, אז שמה יש את כל ההתפתלות שמאפשרת את זה, מצד שני לא... בסדר, אולי יום אחד נאמין בבית המשפט העליון שלנו. בעזרת השם. היא כבר עכשיו מאמינה לצערי. אני כבר נמנמתי קלות. שמחה... היא הגיעה גרמפי, אני לא יודע למה היא גרמפי. שמחה רוטמן. תחשוב מה עשית. דיברתי, אני חי, אני קיים. היא לא מקשיבה אפילו. שמחה רוטמן, תודה רבה לך. תודה רבה. שלך ערב טוב, פרסמות, דקה, תחזרו אלינו. יהיה פה יותר מעניין, ועירית אפילו תהיה יותר שמחה. עזרתם אלינו, ועכשיו לסוגיות של קורונה, פרופסור יחיאל בר אילן, רופא פנימית, באוניברסיטת תל אביב. נכון. נכון. ערב טוב לך. וגם ביואטיקה. וגם ביואטיקה, ואתה גם יצא לך להיות במחלקת הקורונה באיכילוב. קצת, כן. אז קודם כל, לפני שאתחיל, תן לנו נקודת מבט שלך. המחלקות באמת קורסות, עמוסות. מה קורה? אני לא אוהב את הביטוי קורסות ועמוסות, הנקודה הנובעת שלי היא מאוד צרה, איפה שאני טיפה מסייע, אני חושב שהדברים הם תחת שליטה, אבל יש בלי סוף עבודה, ויש מחסור ברופאים מיומנים, יש רופאים פחות מיומנים שרוכשים מיומנות תוך כדי תנועה, יחסית למה שאני רואה באיטליה, מדינה שאני יותר קרוב אליה, בספרד, אז מערכת הבריאות שלנו היא הרבה מה להתגאות בה, הרבה שפו אם מותר לומר פה לחיים רמון בזכות ביטוח בריאות ממלכתי, שמינף את קופות החולים שהיו ייחודיות לארץ, ו... אבל אנחנו צריכים לדבר על ביו-אתיקה, שמדברים, אני חושבת שעכשיו כשיש את החיסונים, למשל, אחת הסוגיות שאנחנו שואלים, האם למשל צריך להוציא דרכון ירוק, והאם אנשים שהתחסנו יהיו זכאים למעבר חופשי בכל מיני מקומות, זכאים לקניות בכל מיני מקומות, טיסות לחול, אלה דברים שאתה עוסק בהם?
כן, אני לא אוהב, אני לא חושב שהניסוח הנכון, זה לא זכאים, זה לא צ'ופרים. אני חושב שהמגפה מאלצת הגבלות על חירויות האזרח שבשום מצב אחר אינה מקובלות. הגבלה לא עניינית, אי אפשר לקבל אותה. עכשיו, מישהו מחוסן, בין אם הוא חלה, בין אם הוא התחסן, כנראה ההגבלה היא לא עניינית. אז הוא לא זכאי לצ'ופרים, ללכת לקניות, זה זכות יסוד של כל אזרח. הסיבה שהיא מנועה מרבים מאיתנו, זה החשש שנזיק לאחרים, לא שנפגע בעצמנו. אדם על החיותו יעשה הרבה דברים. אבל אם אנחנו פותחים את המשק, מה שנקרא, החשש הוא שנדביק אחרים. כל עוד החשש הזה קיים, יש מגבלות. מי שהחשש הזה לא קיים לגביו, או בשיעור לאין ארוך יותר קיים, אין סיבה להגביל אותו. ובבית החולים, למשל, מדברים על, אני מניחה שזה מחלקות עמוסות יותר, שרופאים צריכים להחליט את מי להנשים, את מי לא להנשים. זה, זה דברים שאתה מתעסקים בהם על סדרה עדיפות רפואיים? מתעסקים הרבה. אנחנו מצויים במין מצב פרדוקסלי, תולדות הדיסציפלינה ביואטיקה המודרנית, זה בטענה שהרופאים מנשימים יותר מדי, ולא נותנים לחולים שרוצים לנתק מכונות הנשמה. ופתאום כל הבכי הזה על עודף טיפול הופך להיות לטענה שלא מטפלים. אז הרקע צריך להיות קודם כל שיח בריא ונכון ומושכל, את מי לאנשים ואיך לאנשים ומתי לנתק. כיום אנחנו נמצאים במצוקה בישראל שבה יש חולים שמונים מהם טיפולים מצילי חיים מקורונה והם מתים. אם כבר הנפגעים העיקריים זה אנשים שהם בבית לבד, עם סכרת, עם מחלות כרוניות, ומה שנמנע מהם בפועל או מסיבות אדמיניסטרטיביות זה ביקור בית של רופא, זה גישה של בני משפחה, זה הרבה יותר קטלני ממחסור במכונות הנשמה בפרקציה של חולים שאולי, כן, לא כל פעם שהחליטים לא לאנשים הורגים בן אדם, לפעמים הוא מסתדר, לפעמים אין לו סיכוי מלכתחילה. תגיד, אפשר לדבר איתך קצת על המוטציות? על רוטציות? מוטציות. מוטציות, אפשר לדבר על הכל, אם אני יודע. אתה יודע? תשאל, מה יודע מה? כמה אנחנו צריכים להיות מודאגים מהמוטציות? כמה אנחנו צריכים להרגיש בטוחים כשלקחנו את החיסון השני, שעבר שבוע שבועיים אתה עשית, יש לך כבר את הדרכון הירוק, אני מבין. אין לי דרכון ירוק, אבל אני מחוסן, לא הוציאו אותו. אני עובד בריאות, ביום השני אמרו לי, הגעתי לעבוד, אמרו לי, לך תתחסן, התחסנתי. למרות שאני מסתייג מזה שקפצו ואמרו, רופאים תחילה, רופאים תחילה, מי שצריך תחילה זה דווקא כוח עזר, זה המטפלים הפיליפינים, תמיד צריך לחשוב על המוחלשים, רופאים זה הקבוצת אוכלוסייה הכי בריאה והכי מסודרת. אבל גם פה אנחנו יכולים להתווכח על זה, האם לתעדף את אלה שהם חשופים יותר, או את אלה שנזקפת לחיים סכנה יותר גדולה. או אולי לתעדף את החרדים שלא מקשיבים, והדרך היחידה אולי להוריד את התחלואה הזה בלחסן. אם אנחנו חושבים על חיסון כעל צ'ופר, אז אנחנו לא רוצים לצ'פר את אלה שהם לא ממושמעים. אם אנחנו חושבים על חיסון כעל כלי של בריאות הציבור, אז אתה צפוי לקבל כל מיני תשובות מעניינות. כן, עירית, בבקשה. אתה משאיר אותי. אמרת קודם באמת לחסן את החרדים. יכול להיות שאולי באמת הגישה צריכה... אולי, אני לא אמרתי, אני נותן קו חשיבה. שאולי הגישה צריכה להיות הפוכה, זאת אומרת, לחסן את אלה שאין שום דרך לפקח על, על ההתנהגות שלהם. ואז אנחנו אומרים, נכון, זה נראה בניגוד לאינסטינקט, בניגוד למה שנראה לנו נכון וצודק, כי אמת החיסון הוא מגן על החיים, אבל זה אולי יותר אפקטיבי מבחינת החברה כולה. נכון, באמירה ערכית הייתי אומר שתמיד צריך לחשוב על הפגיעים ביותר. אז אם מדברים על עובדי בריאות, אז על הכוח עזר ועל הסניטרים, לפני הרופאים. אני לא מדבר על רופאים שיש להם מחלון, אני מדבר על אנשים כמוני, בריאים, ברוך השם. אם מדברים על מוסדות, אז כמובן השומרים בשער וכן הלאה, ומכל הציבור הייתי תחלואה. מטפלים הפיליפינים, הזרים, חובה לחסן אותם. התחלואה בקרבם היא עצומה, ויש לנו חוב מוסרי עצום עליהם. הם צמודים לקשישים החולים, ואיש לא דואג להם. אז קודם כל צריך לחשוב על החלשים ביותר. עכשיו אפשר גם לתת למחשבים ולמודלים לחשוב איזה צירופים, כן, יעזרו לכלל אוכלוסיות. 100%, נראה לי שהשכלת אותנו מאוד. תודה רבה לך, פרופסור יחיאל בר אילן. תודה לך. של כוח ושל לך בהצלחה שם כשאתה בא לתת חיזוק. טוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. שלום. עכשיו אנחנו נעשה את עצמנו מדברים, וחנן אמיר יצטרף אלינו. אבל שמעון, יכולנו להעביר את זה ממש ממש חלק, ואף אחד לא היה יודע. לא היו שמים לב? זה היה נושא, כן. ואתה רואה, כן. אתה משוחרר, וזה ממשיך השידור. אני רוצה להחמיא ליונתן, לפעמים יש אייטמים שאני אומר, כל הכבוד. כן. חשובים. כן.
מה יש לך? ערב טוב חנן למיון. ערב טוב שמעון, ערב טוב עירית. מה שלומך? ערב טוב חנן. בסדר גמור, טוב מאוד. מה אנחנו מדברים על הקמפיין של בצלם? אנחנו מדברים על הדוח שלהם. אבל דוח האפרטהייד. דוח האפרטהייד, כן, בואו נראה את הכותרת שלו בעברית. ואני רוצה להסביר פה לגביו איזה עניין. הנה. מה הדוח הזה, קודם כל מה מיוחד בדוח הזה? ש... זה כבר לא, זה הכל. יפה, כל, יפה, כל מדינת לא. ישראל, מהים עד הירדן. הארגון הזה הוקם כארגון שמאל ציוני, שאומר, במסגרת הפרויקט הציוני, אנחנו צריכים לשמור על צלם אנוש כלפי הנכבשים. פה יש לנו כאן מנגינה, טענה, זאת אומרת, זהות אפילו, הייתי אומר, זהות ארגונית חדשה. הם כבר לא נגד הכיבוש, הם נגד עצם הפרויקט הציוני, מכיוון שהדוח הזה אומר, הדוח הזה בא נגד כיבושי מלחמת העצמאות ונגד חוק השבות. עכשיו, אנחנו, וואלה, לא בכלל, עבר לידינו, התקשורת הישראלית, את הדוח בעברית שהוא צורף לעיתון הארץ, הוא צורף כאינסט לעיתון הארץ, כן. לא סקרה. הוא התקבל באדישות כמעט מוחלטת, ראיתי אילנה אמרמן בארץ, גדעון לוי אחרי כמה הם, זהו. לא זה, אבל הם פרסמו אותו גם באנגלית, אנחנו נראה עכשיו את הפרסום באנגלית, אותו דוח בדיוק, ופה דווקא אני לא ראיתי דיווח ב-CNN על פה דווקא לא הלכנו כל כך טוב, בגלל שזה סוכר בצורה מאוד רחבה. בוא נראה למשל את סוכנות הידיעות AP, שזו סוכנות ידיעות שיש לה מאות מיליוני, זה כל העולם, זה הסוכנות הידיעות הגדולה בעולם, מאות מיליוני משתמשי קצה, ולא רק הם, גם חדשות, רשת חדשות NBC, כן, ארגון זכויות אדם מוביל, קורא לישראל מדינת אפרטהייד. זה סוכר בצורה מאוד רחבה בעיתונות הבינלאומית, וזה הסב לנו נזק עצום, מכיוון ואת זה אנחנו לא מבינים. זאת אומרת, מה עיתון בצלם מתייאש, עיתון בצלם, אני אומר, ארגון בצלם מתייאש מלשכנע את הישראלים. מעניין הפליטת בעיתון בצלם. כי הארץ, כן. עיתון בצלם. כן. לא סתם הם צרפו אותו באינסרט לזה. הם התייאשו מלשכנע אותנו. אבל זה לא אומר שהם התייאשו מהמערכה. הם פשוט העבירו אותה לעיתונות בינלאומית. למה הם עושים את זה? ושם הייתה להם הצלחה מאוד גדולה. אני יכולה לענות, חבל שאתה לא פונה אליי. אבל שוב, אני שואל שאלה, אבל שנייה. לא, אני רוצה ששאיר תענה. בבקשה, רצית לחבל בזה? חנן מדבר פה על המהות, ותראה, יש שנאת ישראל ויש אנטישמיות, ואז השאלה שהיית צריך לשאול את עצמך היא, מדוע ישראלים הם כל כך אנטישמים ואנטי-ישראלים? אבל זה מה ששאלתי אותו, למדוע הם עושים את זה? והוא המרועיין, למה תונה במקומו? כי אני יודעת את התשובה. חבל שבאת, כן עירית, למה הם עושים את זה? ניתן לחנן לענות ונראה. לא, אני דווקא רוצה שאתה ענה, אני רוצה להתעסק בצד התקשורת, בהצלחה. התשובה היא, זה לא ארגון ישראלי. בצלם הוא ארגון שתקציבו בשנת 2019 היה 10 מיליון שקל. מבין 10 מיליון שקל, רק אחוז קטנטן, פחות מ3%, הוא תרומות של כמה ישראלים שהם שותפים לאוטו-אנטישמיות ושנאת ישראל. 97.3% הם כספים מחול, ומ-10 מיליון, 85% מגופים מדינתיים זרים, כלומר מדינות אירלנד, גרמניה, דנמרק, שוודיה, גרמניה. אלה מדינות שיש אפשרות למי ששונא את ישראל ושונא את הפרויקט הציוני לשים על זה כסף. יכול לשים על זה כסף ולחבל בו. כן. והארגון הזה הוא מכוון לחול, ובחול אוהבים אותו, כי גם זה התוצרת היא תוצרת חול. זה שיש לזה מנכ״ל ישראלי ושזה עמותה שרשומה בישראל, זה פשוט ארגון אנטישמי אירופאי בעיקרו. השאר מגיע מהקרן החדשה, משהו כמו $500,000 נדמה לי, משהו כזה, שזה יהודים אמריקאים שלהם, גם כן יש את העניינים שלהם, ולכן אתה מקבל ארגון זר של אנשים זרים, וזה הסיפור שלו. חסרים ארגונים אנטישמיים? הם הציגו את עצמם בפני העיתונות הבינלאומית כארגון זכויות האדם המוביל בישראל. אם אנחנו מודדים אותם לפי פרמטרים של הצלחה של ארגוני זכויות האדם, זה ארגון גרוע. זאת אומרת, גישה, חדוש, כל מיני ארגוני זכויות אחרים, קו לעובד. הם מקבלים עד מאוד עובדים, גדול. אין להם עורך דין אחד במועסק אצלם בארגון. הארגונים אחרים משיגים חקיקה, באמת, באמת, אני לא מסכים עם האג'נדה שלהם, אבל אני לא יכול להתווכח עם זה שהם קוראים לעצמם ארגוני זכויות. ארגון בצלם אין לו הצלחות בזכויות אדם, הוא כל כולו תעמולה. ואני חושב ששתי הנקודות שאנחנו צריכים להבין, זה אחד, שהוא שינה באופן מוצר ומוחלטת, או הוא נגד כל הפרויקט הציוני עכשיו, הוא לא נגד הכיבוש של 67, הוא נגד כל הפרויקט הציוני, והוא העביר את הפעילות שלו לחוצה, והוא רואה הצלחה. אנחנו פה אומרים, יאללה, איתנו מהם. זהו, כי אמרת שהוא לא רואה הצלחה, הוא מביש את רכינו.
זה עוד גוף שמלך לך עלינו. אני באתי לפה כדי להראות איך שבעיתונות הבינלאומית, כמו שהיא ראתה ב-CNN, כמו שהיא ראתה ב-CNN, וזה בעוד הרבה, כמו ראינו כאן את הסוויץ'ט הפרס. איך אפשר בישראל להילחם, או אם צריך להילחם בארגון בצלם כאן, או בעמותות אחרות שהן כאילו עמותות זכויות אדם, קראת להם לא בצדק, אלה לא עמותות זכויות אדם, עמותות שמאל, שמומנות ברובם על ידי כספים של תורמים זרים, חלקם מדינות זרות, האיחוד האירופי. יש משהו שישראל צריכה לעשות, או יש עוד מדינות אגב בעולם שיש, שמדינות אחרות מתערבות להם בענייני הפוליטיקה? לא נראה לי, לא נראה לי שיש ממשלות נוספות בעולם שמרשות לכל מיני ארגוני חתירה, הם בסך הכל הם חותרים פה תחת מדיניות הממשלה, בכסף, כמו שאת אמרת, במימון חיצוני. לא יודע, לא יודע אם יש, אם יש אח ורע לתופעה המוזרה הזאת. ועם זכות עמידה בבגץ? מה? כן. כן, אלה שיש להם עורכי דין, זה בשביל בגץ. אבל ככה אנחנו, ככה תמיד היינו, וזה רק הולך ומחמיר. אז אין מה לעשות, כאילו, אתה הולך לסיים אני חושב, לא, אני רוצה שאנשים יבינו כמה שהארגון הזה שינה את, את הסדר יום שלו. הוא נגד כל הפרויקט הציוני, והוא פועל בצורה, אנחנו חושבים שהדובר שלהם נכשל בעיתונות הישראלית, זה כאילו לכאורה נראה ככה, כמו, נוכח האדישות שבה התקשורת הישראלית קיבלה את ה... את ה... כי הם לא הישראלים, הם מחוץ לשיח, זה אבל לא... אבל בחול... נכון, עיתון הארץ מקדם את זה. רק בחול, עיתון הארץ. בחול, זה, יש להם הצלחה גדולה, ו... אתה חושב שצריך להיות חקיקה? לא יודע, אני לא, זה, אני לא, תשמע, חופש ביטוי. שוב הימין פוחד לשלוט, גם לא נעשה שום דבר נגד הארגונים הגדולים של התקשורת. שמעון, לא היה צריך חקיקה. גם לא נעשה, אז מה נעשה? היה צריך אפילו באמצעים דיפלומטיים להגיד לגרמניה, להגיד לשוודיה, להגיד לדנמרק, להגיד לאירלנד, שמדינת ישראל לא רואה בעין יפה את העובדה שישויות זרות מגישות עתירות נגד מדינת הגרמניה. למשל, לא יודע מה, פתאום ישראל תתחיל לממן איזה ארגון שחותר תחת מדינת גרמניה. שיתמך בארגון לעצמאות קטלוניה בספרד, לדוגמה, למרות שספרד היא לא מהתורמות הגדולות, אבל תמיד קוראים איזה דברים. כן, שחרור עצורים, עצורי הפרעות נגד הסגר בהולנד, למה לא? נגמר הסיפור של ארגון בצלם כארגון שהוא מתיימר להיות ארגון ציוני. זה מאחורינו. זה הכותרת של הדוח הזה. חנן אמיור, מה נגיד? להתראות. להתראות. תודה רבה. בבקשה. אנחנו נצא לפרסומות. דקה ותחזרו אלינו. בנימין לשקר, יועץ לקשרי חוץ במשרד המדע. ערב טוב. עירית, את רוצה לשאול אותו את על מה שקרה עם הרב הראשי של צרפת? בבקשה. כן, ספר לנו, בנימין, אתה בשבוע שעבר, אתה שקורא צרפתית, קראת טור דעה של הרב הראשי לצרפת, שאני לא זוכרת את שמו, אבל אתה כמובן תגיד אותו. אז הרב הראשי קוראים לו חיים קורשיה. הוא הגיב למעשה למאמר של... המנכ״ל של ארגון קליטה שבארץ הוא ארגון הגג שלו לצרפת, ובתפקידו המנכ״ל הזה, אראל קנדל, קרא לעלות לישראל, הוא קרא ליהודים לעלות, זה משהו מאוד רגיל. מה שלא רגיל זה שהרב הראשי החליט להגיב, והוא החליט לכתוב מאמר שלם שמסביר שהעלייה זה נחמד, אם זה בחירה אישית, משהו רוחני, אבל היהודים בצרפת הם צרפתים, הם אזרחים צרפתיים, יש להם קשר לצרפת, הם אוהבים את צרפת, וקודם כל הרפובליקה הצרפתית היא בראש הזהות שלהם, ועדיף שהם לא יעלו. הוא לא אמר את זה ככה, אבל זה המשמעות. רגע, בנימין, כן. האם התפקיד של הרב הראשי בצרפת הוא תפקיד של הרפובליקה? לא. היא משלמת לו כסף, או שזה לא. דבר שהיהודים משלמים? הוא נבחר על ידי הקהילה היהודית, וכל הכסף שלו מגיע מהקהילה היהודית. יש הפחדה מוחלטת בצרפת בין הדת לבין המדינה. ואגב, כל הרבנים הראשיים הקודמים אף פעם לא התבטאו נגד העלייה. שניים האחרונים עלו בכלל לארץ. האחרון, הרב ברניים, דווקא... לפני כמה שבועות, לפני כמה חודשים, והם כולם בדרך כלל מאוד בעד העלייה. זו פעם ראשונה שרב ראשי מדבר נגד הקריאות לעלייה. הוא התייחס לכל מיני דברים שיהודי צרפת חווים, כמו מדי פעם פעולת טרור, טבח בבית ספר יהודי, שמירה כבדה על מוסדות חינוך כן, יהודים. כן, דווקא זה היה אחד המשפטים המוזרים שלו, אם אפשר להגיד. הוא התגאה בזה בכלל, שיש חיילים מול בתי הכנסת.
הוא התגאה בזה שהרפובליקה, שיהודים צריכים לעבור בדיקה ביטחונית כדי להיכנס לבית כנסת, מבחינתו זה גאווה, זה מוכיח שהמדינה מאוד מאוד מחשיבה את היהודים, והוא רואה בזה משהו חיובי. הוא חושב שהמצב בישראל לא יותר בטוח עבור היהודים, אז מבחינתו זה לא טיעון לעלות לארץ. איזה תגובות קיבל המאמר הקצת מוזר הזה מהקהילה היהודית ומיהודים אחרים? אז יש צריך לעשות הפחדה בארץ, הקהילה הצרפתית בארץ הגיבה בזעם רב. בצרפת יש קצת פחות תגובות, אבל יש בכל זאת כמה רבנים שהזכירו לו שהשאיפה לעלות לארץ זה בכל זאת במרכז הזהות היהודית והמסורת שלנו, ואני חושב שהתגובות גם בקהילה היהודית בצרפת מאוד מאוד נגד. זו קהילה מאוד מאוד ציונית. אני מזכיר שיש 500,000 יהודים צרפתים בצרפת, אבל יש 250,000 בארץ, כמעט שליש מהיהודים הצרפתים חיים בארץ עם הצאצאים שלהם כמובן, וזו קהילה שרבים מהם רוצים לעלות, פשוט קשה, במיוחד בשנה האחרונה, מסיבות כלכליות ואחרות, ואני חושב שזה לא הזמן, זה לא ממש לא הזמן להגיד להם לא לעלות. אגב, אבל הוא שקל בנימין, הוא שקל לחזור בו, הוא אמר אולי טעיתי, לא. היה זה מחשבה שנייה למאמר? לא, זה לא חדש אצלו, זה רב שכבר שנים, לפני אפילו שהוא היה רב ראשי, התבטא בצורה הזאת, הוא תמיד, הוא לא אנטיציוני. כמה זמן הוא הרב הראשי של צרפת? אני לא זוכר בדיוק, אני חושב שזה 3 או 4 שנים, אני צריך לבדוק את זה, אבל הוא הרב החדש יחסית, הוא צעיר, אחרי 21 שנה של הרב סיטחוק ואחר הרב ברניים, והוא, כן, הוא תמיד היה מאוד מסויג מהציונות, זאת אומרת, תעלו אם אתם רוצים, זה מעשה אישי, רוחני, אבל לא, הקהילה היהודית צריכה להישאר, ואפשר להבין אותו, כאילו, אם אין יהודים בצרפת, אז הוא כבר לא כלום. טוב, אבל יש שם עוד 500,000, זה לא שצרפת הולכת להתרוקן מכל היהודים שלה, יהיה לו עבודה לעוד כמה שנים בכל זאת. כן. אבל זה מוזר שנבחר מישהו כזה, הרי רבנים לא אמורים לעודד את הגולה, זאת אומרת, אם היא כל עוד היא מתקיימת, אז מטפלים בה ודואגים לה, אבל לא להבין שהיהדות היא קשורה בארץ ישראל ובקשר אליה וגם לחיות בה אם יש אפשרות, זה נראה לי סוג של חידוש פרוגרסיבי מעניין, אבל הוא מוזר. זה מוזר כשאתה מכיר את הקהילה, אולי זה לא היה שיקול בבחירתו, לא יודע, אני לא זוכר מי היו המועמדים האחרים, וצריך אולי להודות שהגרעין המאוד ציוני עלה, יש פחות ציונים אדוקים בצרפת עכשיו, אנשים בקהילה היהודית שרצו להגיע לארץ, הרוב הגיעו, ומי שנשאר זה הרבה עסקנים, הרבה אנשים שמאוד חשוב להם שהקהילה תישאר, אז אולי זו התוצאה, אולי זה מה שהם רצו, אני לא יודע. בנימין לשקר, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם. אני רוצה לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, תודה. חזרתם אלינו, ערב טוב לכם, ערב טוב לאור אליאס, כתב טכנולוגיה. ערב טוב. יש סכנה במכשירי פלאפון? באייפון 12, כן, אני אסביר פחות או יותר. יש, אתם יודעים, הרבה מאוד סדרות של אייפון. עכשיו אייפון הכניסו משהו חדש שנקרא מגסייף. איזשהו... מה הכניסו? מגסייף. זה מנגנון חדש של טעינה אלחוטית, שאתה פשוט מניח על משטח מסוים, והוא מטעין לך את הטלפון בלי שצריך לחבר קבלים. כן, זה לא נכון הדברים האלה, תדעו. מה? כאילו, זה כמו שם פה שהוא גם מרכך, זה לא עובד באמת. אני, עלי הטלפון, אני רק מתאים רק באלחוטי, אני יותר נוח לי פשוט. מאיפה אתה מביא את זה? אני יודעת דברים. זה עובד באמת, אבל לא משנה. בקיצור, הם הכניסו פטנט חדש, איזשהו סגנון חדש של טעינה אלחוטית, שהוא, יש בו הרבה מאוד מגנטים. והמגנטים האלה משבשים קוצבי לב, משבשים מכשירים רפואיים אחרים. ולכן אסור להתקרב עם האייפון הזה ליד... ולכן הם הוציאו איזושהי הנחיה, הזרה, שאומרים בין 15-30 סנטימטר מקוצב לב, מאיזשהו מכשיר כזה שיש לו גלים, קרינה, שעוסק באלקטרומגנטיקה, אסור לקרב אליו את האייפון 12. פשוט מאוד. לא, את האייפון או את המטען? את האייפון, לא, המטען לא קשור.
האייפון עצמו, בתוך האייפון יש מגנטים, גם את, האמת, גם את המכשירים, זאת אומרת, גם את, נניח, יש כיסוי מיוחד, שיש בו גם את המגנטים האלה, שאפשר להטעין איתו את הטלפון, אז גם אותו עדיף שלא לקרב, גם את המתן עצמו, זאת אומרת, את כל מה שקשור לטכנולוגיה הזאת, עדיף לא לקרב. טוב, תראה, אני תמיד ידעתי שהאייפון מהשטן, אז את מי הוא יכול להרוג? אנשים עם קוצבי לב, מי עוד ימות, אם הוא יעמוד ליד האייפון הזה? זה כחומר ביד היוצר. כל מי שאת יודעת, זה לא הטכנולוגיה, היא השם, אלא מי שמשתמש בה. הם חשופים לתביעות. תראה, קודם כל הם הוציאו את ההזרה הזאת. אז מה הם הוציאו הזרה? נכון, הם חשופים לתביעות, אתה יודע, כל חברה שעושה משהו לא יכולה לצפות את כל הבאגים. נכון, נגיד, אתה הולך עם האייפון שלך עם המגנטים, אתה בתום לב עובר ליד איזה מישהו עם קוצב לב, הרגת אותו. לא בטוח זה יקרה, כי זה ממש לשנייה, לשנייה זה לא, וגם 30 סנטימטר זה ממש קרוב, זה ממש 30 סנטימטר זה לא הרבה. תור לסופר. עכשיו בעידן הקורונה זה 2 מטר, זה לא בישראל. גם כן, לגמרי, אבל שוב זה לא מאוד נפוץ שזה יקרה למישהו אחר. מה שחשוב זה אם באמת יש לכם קוצבי לב. חשוב גם להגיד אבל שכל מכשיר סלולרי מגיע עם עזרה בתוך האלון שלו, שאם יש לך קוצב לב או דברים כאלה שמשתמשים באלקטרומגנטיקה, אז עדיף לא להשתמש בטלפון. זה פגע במחירות של המכשיר הזה? זה משהו שיצא לפני ממש כמה ימים, לא בטוח שזה ישר ישפיע, ובטח שלא נדע על זה מיד אחרי. כי היה נדמה למי התפוצצו הטלפונים? לסמסונג. לסמסונג, כן. היה טלפון מפורסם לסמסונג שהתפוצץ. ושם באמת יש, זה כן פגע. תשמע, זה נראה שאפל לא משנה מה היא לא תעשה, היא ממשיכה לנסוק. לגמרי, לגמרי. מה? כי תשמע, הם עושים הכל טוב. צריך להגיד את זה. אני לא מוכנה לשמוע את הדברים האלה. הם עושים הכל. כי מה? כי אני אגיד לך מה, הם מאמצים טכנולוגיות שכל היצרניות האחרות משתמשות בהן, סמסונג, וואווי, לא משנה מה, הם מאמצים אותם כמה שנים אחרי, והם עושים, כשהם עושים את הטכנולוגיות האלה, הם עושים את זה כמו שצריך. בלי בעיות, בלי תקלות. יש לך אוזניות נניח של אפל, זה מתממשק ישר, בלי שטויות, בלי לחבר ומתנתק ופה ושם, אז שהם עושים. תגיד, אז פרסומת לאפל? אני רוצה לשאול, לא, אם אתה כבר כתב טכנולוגיה, רגע. יש לי, כן. רגע, שנייה, אוקיי, הבנתי. אני עוד זוכרת, גם אתם בטח זוכרים שפעם חברת הטלפוניה האלחוטית הסלולרית הגדולה ביותר, הייתה נוקיה, שלא הצליחה לזנק. עכשיו, יכול להיות, בגלל כל הדיבורים על המסכים וזה, וכל מיני אנשים שלא מבינים שהצעירים חייבים את הטיקטוק שלהם, יכול להיות שתהיה עדנה למכשירים שהם קצת יותר פשוט לשלוח הודעות, אולי לצלם ולנהל שיחות טלפון, או שאנחנו הרבה אחרי. אנחנו הרבה אחרי, ואין שום, אני רוצה להעריך מהבנתי שאין שום סיכוי שזה יקרה, העולם כבר נמצא שם, ההפך, זה רק הולך להשתדרג עוד יותר. את יודעת, יש נניח את LG, יש את LG שהולך להוציא מסך מתגלגל. מה זה אומר? המסך יתגלגל. מה זה אומר? פשוט המכשיר יהיה לך קטן בכיס, ואז שתרצה לפתוח אותו, פשוט יתגלגל לך, כמו, אתה יודע, כמו הסטיקים האלה. לא, ראיתי את האלה המתקפלים. אבל זה גימיק, משהו מהותי הולך להשתנות? תראה, כרגע לא, אבל שוב, ככל שהטכנולוגיות האלה ישתפרו יותר, ויהיו באמת יותר שמישות, ויותר זולות, ויותר נוחות לשימוש, ככה הטלפון שלך. מתי תהיה בדיקה באייפון לקורונה? אנשים, זו שאלה של זקנים, זו שאלה, זה בדיחות אבא. אני לא חושב שזה... לא, האם יצטרכו באמת... אולי באיזה עזר חיצוני, אבל זה לא נראה לי משהו. תשמע, תשמע שאלה אינטליגנטית. הרי הטלפונים משמשים להמון המון דברים, ארנקים אלקטרונים. חבל לך על הזמן. שנייה, אני חניתי פה, אתה יודע, הם מזהים אותי, אני מקבל כבר דרך הטלפון מצאת החניה. האם זה לא חושף את כולנו לבעיה של פריצות שאז יקבלו עלינו הרבה יותר מדי מידע? זה גם קורה, זה גם קורה לא מזמן. לפני שנה הייתה פריצה באפליקציית פייבוקס, שידעו לדעת את הארבע ספרות האחרונות של האשראי שלך. ידעו, את יודעת, כל דבר שאנחנו שמים היום ברשת, הכל, הכל, הכל פרוץ, אנחנו בעידן שבו אין פרטיות יותר, נגמר הסיפור הזה של פרטיות. עכשיו תשאל שאלה כזאת. אור אליאז, כתב טכנולוגיה, תודה רבה לך. עירית לינור, תודה רבה גם לך. כן, היה לפעמים. ועכשיו... אוקיי. ועכשיו, אראל סגל ויערה זרד.